ובכן אנחנו נמשיך. היינו במישהו שמח תמיד על זה הוא מצליח, ועכשיו אנחנו ממשיכים את השיעור. קישרנו את עצמנו מקודם כמו שרבנו הקדוש אומר, טוב לקרוא של עצמנו, אני מקשר עצמי לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו, לכל הצדיקים האמיתיים שכתב פג ושמה שהוא בעצמה. בפרט רבנו הקדוש צדיק יסוד עולם רבי נונה, אנחנו נחמן פגל בשמחה, סתם דרגים לכל ישראל אמן. סלע, שוב אני מזכיר, שיר פשוט כפול משולש וברובע, נון פשוט נח כפול נחמן משולש נחמן מרובע. זה כתב תנא אלוקי רבי שמעון בר יוחאי בתיקון הזוהר כ"א, מי שרוצה שתפתח ויראה שם שזה מופיע. אז בואו נמשיך לגאולת עם ישראל והצלחת כל אחד ואחת, ובפרט אנשי הביטחון שיסתיים המלחמה בעזרת השם, ולהצלחת כל אחד ואחת בחיים הפרטיים. אז נמשיך. בכל החולאים, ההמשך זה בעצם הבאים על האדם, לא באים רק מקלקול השמחה. אז בואו נמשיך את השיעור. העיקר הוא הרצון והכיסופים לעשות עבודת השם. בן אדם אפילו שלא מצליח, שיחזיק ברצון והכיסופים, על ידי זה דברים קורים. כל רצון טוב, הקדוש ברוך הוא מצרף למעשה. כי הירידה היא תכלית העלייה. אין שום ייאוש בעולם כלל. נכון, זה קשה כל הדברים האלה, אבל אנחנו צריכים לדעת שאם הצדיק כתב לנו את זה, אז ודאי שיש לנו להישען על הדיבורים של הצדיק, ובכוח השם, בעזרת השם הכל יתקיים. יש עניין שתהפך הכל לטובה. אנחנו אומר על כל דבר שלא כזה מסתדר לנו בחיים, נתחזק באמונה עם הפסוקים, אם המשפטים האלה הגיעו אלינו, אז אלו כלי עבודה ליום יום. אך בזה אני חזק ביותר, תיקון הכללי, ועל ידי זה ממילא יתוקן הכל בפרט. תיקון הכללי, רבי נחמן כותב לנו, וכותב מרן, תורה כ"ט פסקה י', שהכל מתוקן בפרט. זה תיקון שרבי נחמן גילה, שלא היה עוד לפני זה בעולם. זה מופיע במסכת פסחים ק"ז, עתיד להתגלות, לא, מופיע שם ב10 מזמורי תהילים, נכתב ספר תהילים. עכשיו מופיע שם רק השמות עצמן, שוב, פסחים ק"ז, עמוד ראשון, שיר, ברכה, משכיל וכולי, הם רק מופיעים שם במילים, עוד לפני 2000 שנה, אבל את הפרקים לא ידעו לשייך, ורבי נחמן ברסלב, לא דגים לכל ישראל אמן, גילה לנו את 10 פרקים. יבוא המשיח צדקנו לקבץ את תפוצותינו על ידי תיקון זה, במהרה בימינו אמן. זה מופיע על ידי, בכוח תיקון הכללי, לקוטי מרן, חלק ב', צדיק ב', ממש בסוף, וזו שם רבנו מסיים באמן. הבנות נתהפכו לזכויות. זאת אומרת שאדם שחוזר ועושה דברים טובים, חוזר במקום שהיה בו שהוא לא כזה מבורר, אז ההבנות שלו נתהפכו לזכויות. כמה רחמי שמיים. ושוב אנחנו חוזרים פה על הנקודה. עתיד להתגלות חתום בפתקה, שיר פשוט כפול משולש ומרובע, שוב בפתקה לא לשכוח, זו הפתקה הקדושה שרבי ישראל דור דרך הצדיק קדוש ברוך קיבל מרבי נחמן ברסלב כדרך נס. שיר פשוט נון, נחמה, כפול, משולש, נחמה, מרובע, נחמן. חתום בפתקה, פה זה מופיע, אם תראו את הפתקה, תראו את השם. וזה בתיקון הזוהר, כ"א, מאומן. ודאי שהצדיק הוא מאומן. כ"א, תיקון הזוהר, כ"א, תקן אלוקי רבי שמעון בר יוחאי. על ידי הזכרת שמות הצדיקים, יכולים להביא שינוי במעשה וראשית. כלומר, לשנות הטבע, זה מופיע גם בספר המידות וגם בכל ברשויות. ספר עם כל שמות הצדיקים של רבי נתן, זכר צדיק לברכה. רבי נחמן ביקש ממנו שיכתוב את כל השמות הצדיקים, מהאדם הראשון עד האחרונים. ועל ידי זה שהוא קורא את זה, יכול לעשות שינוי במעשה בראשית. אם אדם נקבע לו משהו, על ידי הזכרת שמות הצדיקים, יש פה סגולה נפלאה פשוט לקרוא אותם. גם זה בערך לוקח בין 3-4 שעות, אפשר לחלק את זה לכמה ימים, כמה אנשים ביחד, ופשוט לפעול ישועה על ידי העצה שהצדיק. בואו נשכח מה שהצדיק מבקש מהשם בכוח שלו, במעשים שלו יש כוח ויש לנו על מי להישען. והבינו שבשמיים והצדיק האמת שנותן לנו את הסגולות האלה. אנחנו נמשיך את החלק השני בהמשך, כי אנחנו כבר מגיעים בסביבות 5 דקות. ברכה והצלחה לכל עם ישראל בעזרת השם יתברך.
כל כוחות הביטחון, וכולם יחזרו בריאים ושלים הביתה, אמן סלע. תגבר המלחמה ולא עוד מלחמות בעולם, אמן סלע.